על המקרר, מאמי. מה? לא שמעתי. על המקרר. מה? לא שמעתי. על המקרר. מה? לא שמעתי. אמרתי שהם על המקרר. מה? לא שמעתי. אמרתי שהם על המקרר. מה? לא שמעתי. אמרתי שהם על המקרר. העוגיות, העוגיות, נכון, שאלת העוגיות, הם על המקרר. מה? לא שמעתי. הם על המקרר. יחרה. יחרה, הם על המקרר. אמרתי על המקרר. עכשיו אתה שומע? אני אראה לך מזה. הגיבו, הגי, הגיבו, אני אקרא אותך. מה? לא שמעתי. אמא? אמא? מה? מה? לא שמעתי. מה? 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 מה?